دافي والماء يابا ويابا وعندها شفوت تيجي جوليا הייתה עצובה. אז רצינו לשמח אותה. אולי במקום חי בלה-לה-לנד בעברית היו עושים את זה במרוקאית. הו הו שייג'יב קאו קאו קא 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 תנה חפת נקון. איך אומרים כוכב? בריג'יט ברדו. אנה תנאיש בלה-לה-לנד. אנה עייש פלה-לה-לנד. לה-לה-לנד. וואנה עייש בחל כביר, עייש ללה-לנד, עודה בללה-לנד, עודה בללה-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 לה
בסתר. מחפש קצה של חוט, למצוא לי הזדמנות, לכבוש את העולם. געגועים לבית. כל הסינים החמודים הסתכלו עליי כאילו עכשיו מייקל ג'קסון בצ'יינה טאון. Thank you, handsome. I love you. מרגיש בעננים על פסגת העולם, הלוואי שזה לא ייגמר. אני חי איך שדודו סיים את הצילומים, השמש יצאה, והבנות הצטרפו אלינו לצילומים בקדילק. זאת הודעה של אלוויס פרסלי. מה את צוחקת? באמת? רציני. שכחתי לנהוג, מה זמן נעת? רוצה אני אשים לגז בברקס? רוצה אני אשים לגז בברקס? כן. רגע, לא מהר, לא מהר. הלו, אתי, אתי, מה יש לך? אני, אני, אני. זרי, זרי, אתי, אתי, לא. הרגע הכי מפחיד בנסיעה זה היה שהייתי לקחה את העגל למושכות. עוד מעט אני עולה.